מערכת משפט עצמאית ישרה שאינה חוששת מכוח השלטון. המהפכה המשפטית של לוין מנסה לייצר מצב בו כוח השלטון יהיה בלתי מרוסן. משילות הם קוראים לזה, זו הסיסמה החדשה מבית הרפובליקנים והאבנגליסטים שמנסים להשתלט על סדר היום הישראלי. יש לנו מסורת יהודית עמוקה ושורשית אמורה לנו לייצר שלטון מוחלש ומרוסן. גם כשמדובר במלך אסור שירבה כוח, לא ירבה לו סוסים, נשים וכסף וזהב. אנחנו בעיצומן של פרשות מצרים. ישראל צריכה להיבנות בדרך אחרת מהאימפריה המצרית, בדרך של חירות לפרטים וחירות לקהילות, בדרך שרואה שלטון כרע הכרחי ולא כדבר שיש לחזק ולהפוך לחזות הכל. הטיעון נבחרנו הוא טיעון כושל. די לראות במאה האחרונה מי נבחרו בבחירות דמוקרטיות כדי להבין שזו ממש לא חזות הכל. בית משפט, חירות, שוויון, העם הוא הריבון. חירות, שוויון, העם הוא הריבון. בית משפט גבוה לצדק נחוץ לנו כדי לפסוק נגד הפרדת בנות ספרדיות ואשכנזיות בעמנואל. בית משפט גבוה לצדק נחוץ לנו כדי להכריח מיגון של שדרות, מהלך שהציל את העיר. בית משפט גבוה לצדק נחוץ לנו כדי למנוע כליאה של מבקשי מקלט שבורחים מתופת בארצות המוצא שלהם ללא בדיקה של נסיבות חייהם. בית משפט גבוה לצדק נחוץ לנו כדי לתקן ולהגדיל את הפיצויים לעקורי גוש קטיף. בית משפט גבוה לצדק נחוץ לנו יותר מתמיד כדי לשמור על זכויות החברה הערבית בישראל ובתוכה אחינו ואחיותינו הבדואים. גם מתוך הזיכרון ההיסטורי שלנו של איך זה להיות מיעוט נרדף ומושפל, הוא נחוץ כדי להגן על זכויות נשים ולהט"בים. פגיעה בעצמאות שלו היא פגיעה בנו, בכולנו. האם מערכת המשפט חפה מבעיות? ודאי שלא. האם היא צריכה תיקון? ודאי שכן. אחרי שנבלום את המהלך הרע הזה, נידרש לתיקון מערכת המשפט, לתקן את הייצוג של מזרחים וערבים בבתי המשפט, לחזק את הסנגוריה לדלים ולאביונים, לתקן את הכליאה לבעלי חוב החיים בעוני, לדרוש ראייה של מי שבחושך, ילדי הפריפריות, משפחות ללא ביטחון תזונתי, תושבי כפרים בלתי מוכרים, הגר, היתום והאלמנה. בכל אלו ועוד כושלת מערכת המשפט, ואין מערכת שלא מחויבת בביקורת ובשיפור מתמיד. אבל אסור שנבלבל בין הצורך האמיתי בתיקון ובין הרצון של הממשלה הנוכחית לרמוס את מערכת המשפט בשל תאוות שלטון ובשל הכוח של ראש ממשלה שנשפט ולא לוקח אחריות אישית. והפרצה של נבחרים סביבו המאיימים על המערכת בשל האינטרסים האישיים שלהם. המהלך של לוין לא סופר אותנו ולא את החלשים הזקוקים לסעד משפטי ולא מקבלים. הצטרפו למאבק, הוא על חירות, על שוויון ועל צדק לכל. זה לא רק הפגנה פעם בשבוע, בשבוע הקרוב שכל אחד ואחד תיקח על עצמה להעביר את המסרים ברשתות החברתיות, אבל יותר מזה, לשוחח בכל פורום רלוונטי, במשפחה, בעבודה, עם החברות והחברים, לא כדי להתנצח, אלא כדי לגייס ולהרחיב מעגלים, כי כוח שלטוני בלתי מרוסן יפגע בכולנו.